שלום לכם, חזרנו עכשיו מסיור נפלא בעיר דוד, שלושה דורות, סבים, הורים, נכדים, גם נרטבנו. איך נרטבנו? כי נכנסנו לנקבת השילוח שהתנ"ך מספר עליה. אנחנו נכנסים למקום שחצבו לפני 2700 שנה משני הצדדים. פלא, איך מצאו בכלל זה את זה? נקבת השילוח, המים נשלחים שם. אז למה אורי סילואן? זה שיבוש קיים בפי הערבים, אבל גם בערבית אין לו שום הסבר, אין לו תוכן. שילוח זה השם, והתהליכים הלשונים, הנה אני אסביר לכם, אתם כבר פה, שקודם כל, במקום שין בהתחלה, היוונים שכבשו את הארץ. במקום שמואל, אמרו סמואל, במקום שמעון שלנו, הם ביטאו סימון, אז במקום שילוח, סילוח. היהודים, בהשפעת היוונים, לא ביטאו את האות חטא כמו שצריך. ועל כן, במקום שילוח, סילוח, כבר נעשה סילוח. בעוד תהליך אחד, לפני 2000 שנה בערך, יהודים סגרו את המילים בנון. במקום הלאה, אמרו להלן. ככה, במקום שילוח, סילוח, סילוח, נעשה סילואן. אבל למה להשתמש בשיבוש שבפי הערבים? זה מקום שלנו, דבר נפלא, בארצנו, מן הימים ההם, עד הטיול שנרטבים בו בזמן הזה. בואו, תתענגו בעיר דוד ובנקבת השילוח. עיר דוד, כאן הכל התחיל.